שלום, אנחנו נפגשים פה בשיעור הראשון בנושא של גיאומטריה אנליטית שמדברת על נושא המעגל. זה בעצם הדבר השונה ב-803 בנושא של גיאומטריה אנליטית יחסית לגיאומטריה אנליטית של 801. אנחנו נצטרך להביא את הידע מ-801 בכל הקשור לנושא משוואת הקו הישר, אבל בנוסף לזה נצטרך להשתמש במשוואת המעגל שאנחנו נציג את זה בסרטון הזה. בסרטון הזה בשלב ראשון אנחנו נעשה חזרה על כל הנקודות העיקריות של הגיאומטריה האנליטית ב-801, שיפוע, קווים מקבילים, קווים מונחים, משוואת הקו הישר, ונציג נקודה מאוד מאוד חשובה בנוגע למשוואת המעגל. לאחר מכן אתם תוכלו לראות שני תרגילים ברמת בגרות 803 שמטפלים במעגל. אני מאוד מציע לכם להסתכל על הסרטון, להבין, ואחרי זה לראות רק את השאלה ולנסות לפתור את זה לבד. רק אז אתם תדעו באמת מה אתם יודעים. אז יאללה, בואו נתחיל. בסרטון הזה אנחנו נציג שתי תרגילים ברמת בגרות 803 בנושא המעגל. זה בעצם הדבר השונה בין הגיאומטריה האנליטית של 803 ל-801. לפיכך, בגיאומטריה אנליטית במבחן בטוח יהיה מעגל, אבל בשילוב משוואות הקו הישר. אתם תראו את זה בסרטונים, בסרטון הנוכחי. אבל לפני כן, הקדמה קטנה על המעגל. משוואת המעגל שמופיע בדף הנוסחאות מדברת על מעגל שהמרכז שלו, ה-M, המרכז שלו, זה נקודות A ו-B, והרדיוס שלו R, המשוואה הולכת ככה, X מינוס A בריבוע, ועוד Y מינוס B בריבוע, שווה הרדיוס בריבוע. עכשיו, הדבר החשוב ביותר לזכור, ומאוד קל ליפול בו בפח, שאם יש לנו מעגל, משוואת מעגל שאומרת x מינוס 4 ועוד ריבוע ועוד y ועוד 5 בריבוע שווה נגיד 16, הרדיוס שלו נגיד זה 4, ואנחנו צריכים למצוא את נקודת האמצע, אז נקודת האמצע, הסימנים של המספרים יהיו בדיוק הפוכים ממה שאתם רואים במשוואה. כלומר, מרכז המעגל הזה הוא למשל פלוס 4 מינוס 5. כי אם בעצם, בואו נבין רגע מה עשינו פה, וזו נקודה שאתם יכולים ליפול בקלות ותפקחו פה עיניים. כי נוסחת המעגל זה x מינוס a, y מינוס b. כלומר, בואו נעשה את זה רגע, אז x מינוס 4, כי זה מינוס a בריבוע, ועוד y מינוס, כי זה מינוס b, אז זה מינוס, מינוס 5 בריבוע, שווה 16. וזה באמת מוביל אותנו ל-x מינוס 4 בריבוע, ועוד y מינוס מינוס, y פלוס 5 בריבוע שווה 16, בדיוק כמו הנוסחה שקיבלנו פה. אוקיי? אז עוד פעם, אם יש לכם x מינוס 4, y פלוס 5, מרכז המעגל יהיה בסימנים ההפוכים. אם פה זה מינוס 4, אז מרכז המעגל יהיה ב-4, אם פה זה פלוס 5, ה-y יהיה מינוס 5. תשימו לב לזה. שאר הדברים, כמו בגיאומטריה אנליטית של הקו הישר, שפגשתם ב-801, וזה הנוסחאות שמופיעות בדף נוסחאות, שבעצם y מתחילים מ-y מינוס y1 שווה ל-m x מינוס x1, כלומר, אם מבקשים ובכל שאלה יבקשו גם את נוסחת הקו הישר שחותך את המעגל בנקודה זו או אחרת, אתם צריכים את השיפוע של הקו ונקודה x או y, נקודה בה הישר עובר. זה דבר אחד שיחזור בכל השאלות. דבר שני שיחזור בכל השאלות זה מציאת שיפוע של קו ישר. תזכרו, זה גם מופיע בדף נוסחאות, שיפוע של קו ישר העובר בין שתי נקודות, הפרש ה-y'ים, y1 מינוס y2 חלקי x1 מינוס x2, וזה לא משנה
מי אתם בוחרים שיהיה ה-1 וה-2, העיקר שתהיו עקביים לגבי ה-1, ה-X וה-Y, לא משנה מאיזה נקודה מתחילים. מאוד מאוד חשוב, נקודה שלישית, לגבי השיפועים, קווים או ישרים מקבילים, שיפועים שווים, והדבר האחרון, שגם חוזר על עצמו לא מעט, שני קווים, שני ישרים נקרא לזה, מאונחים, מכפלת השיפועים שווה מינוס אחת. כלומר, אם יש שתי ישרים מאונחים, ישר אחד השיפוע שלו הוא M1, וישר השני השיפוע שלו M2, אז M1 כפול M2 שווה מינוס אחת. זה מופיע בדף הנוסחאות. סעיף 4, שהקווים מקבילים, השיפועים שלהם שווים, לא מופיע, ואתם צריכים לזכור את זה. אוקיי? אז אלה ארבעת הנקודות החשובות ביותר. מעבר לזה, הדבר שתמיד חוזר על עצמו גם ב-801, גם בפרבולות וגם פה, שחיתוך עם הצירים, חיתוך עם הצירים, שבעצם חיתוך עם ציר X, ה-Y שווה 0, וחיתוך עם ציר Y, ה-X שווה 0. זה תמיד, תמיד תזכרו את זה, כי זה, בכל מבחן תצטרכו להשתמש בזה לפחות פעמיים, בכל מיני נושאים, גם בפרבולות, גם בגיאומטריה אנליטית, תזכרו, זהו. זאת ההקדמה, ובואו נתחיל לתרגל. נתנו לנו משוואת מעגל, המרכז שלו M, הישר, Y שווה 7, חותך את המעגל בנקודות A ו-B. כלומר, פה זה 7, בנקודה הזאת. אוקיי, אנחנו צריכים למצוא את שיעור נקודות A ו-B. מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים בעצם ש-A ו-B נמצאות על המעגל, ואנחנו יודעים שה-Y שווה 7. כלומר, ניקח את משוואת המעגל, נציב Y שווה 7, ונפתור, נקבל את ה-X'ים, את ה-X של A ואת ה-X של B. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. עד כאן הסרטון החופשי, אבל יש לו המשך. אם אתם רוצים לצפות בכל הסרטון, ירשמו לאתר הגורים, תוכלו להיחשף למאות סרטונים שיסבירו לכם את כל החומר לבגרות, תמצאו שם תוכנית לימודים מסודרת של 9 שבועות, או תוכנית לימודים מצומצמת למי שנזכר ללמוד לבחינה ברגע האחרון, אבל בכל זאת רוצה להצליח. אני מאחל לכם המון בהצלחה ולהתראות באתר.